יש לנו מכלול רחב של עצות שנתן יעקב אבינו בדרך תוכחה אמנם לבנים שלו. יקבצו בני יעקב ואגיד לכם את אשר אקרא אתכם באחרית הימים, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשי תוני, יתר שאת ויתר עז, פחס כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה, שמעון ולוי החיים כנחמס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי ובקלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגועי שברצוענם יקירושו, הרור אפם כי עז ועברתם כי קשת, החלקם ביעקב ואפיצם בישראל, יהודה אתה יהודוך אחיך. בקיצור רבותיי, לכל אחד יעקב אבינו מוכיח, ואומר לו איפה הוא טעה, ומזה הוא מלמד אותנו ואותם לכל הדורות הבאים. תקשיבו טוב, שימו לב למעשים שלכם, בשנייה אחת אתם יכולים להרוויח עולמות, ובשנייה אחת רבותיי אפשר להחריב. הגמרא אומרת על הפסוק לא יערכן הזהב וזכוכית, אומרת הגמרא, זה מה לא יערכן הזהב וזכוכית? זה נאמר על התורה, זהב וזכוכית. אומרת הגמרא, דברי תורה קשים לקנותם ככלי זהב. כמה קשה לקנות זהב? מלא כסף. ונוחים לאבדם ככלי זכוכית. איך קל לאבד כלי זכוכית? שנייה אחת, לא שמת, תעיף עיניך בו ועינינו, שנייה אחת, לא נשאר ממנו כלום. כך אדם יכול לקנות תורה ביזע ועמל, אבל חס ושלום בר בניין ברגע אחד לאבד את הכל. וכך היה כביכול עם ראובן. ראובן זכה לשלוש דברים נפלאים, בכורה, כהונה, מלכות, הכל היה שלו. ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני. אז מגיע לו בכורה, מגיע לו כהונה, יתר שאת ויתר עז. שאת זה נשיאת כפיים, זה כהונה. וישא אהרון את ידיו אליו ויברכם. עז זה מלכות, שנאמר ויתן עוז למלכו וירם קרן משיחו. אז הכל מגיע לך. כך אומר התרגום אונקלוס, ראובן לך יאה בחירותה, לך יאה כהונתה, לך יאה מלכותה. אבל מה? עשית משהו בפזיזות, איבדת את הכל, לא נשאר לך שום דבר. ברגע אחד רבותיי איבד הכל. המדרש אומר פחז כמיים. למה אמר פחז כמיים? שואל המדרש. למה לא אמר פחז כשמן או פחז כדבש? אומר המדרש, תראה, שמן או דבש הם עבים, נכון? הם שמחים מאוד. אם אני אשפוך חבית או קד של שמן, שימו לב, קח שמן, תהפוך את הבקבוק, הוא ישפך, כן, תחזיר את הבקבוק, תראה לאט לאט השמן שנשאר על הדפנות הוא עבה, ירד, פתאום אתה מסתכל, אתה רואה נשאר גובה בשמן, לפעמים אפילו כמות נכבדה, כל שכן בדבש שהוא הרבה יותר עבה. קח דבש, תהפוך אותו, איך זה יורד? הוא יורד כמו חתיכות כאלה, עד שירד ייקח לו זמן, תהפוך אותו אפילו הרבה זמן, תחזיר, תראה, רבע חבית, הוא אפילו לפעמים חצי חבית נשארה. למה? הוא עבה. אבל תיקח מים, תהפוך, תמתין קצת, תחזיר, אין כלום. פחז כמים אל תותר. אומר המדרש, כמו מים, לא כמו דבש ולא כמו שמן שנשאר משהו. כמו המים הללו שלא נשאר כלום, כך ראובן הפסיד את הכל. למה? הוא היה, עשה מעשה בפזיזות. הוא לא שאל, הוא לא התייעץ, הוא לא בדק. הוא פעל מתוך כוונה ודאי מצוינת. זה ראובן. אבל עדיין, היה חסר פה שיקול הדעת. איבד את הכל. רבותיי, כמה, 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 כמה. אני שואל, כמה נצרך האדם בעולם הזה לשיקול הדעת? למחשבה, להתבוננות, לבדיקה, לא להאמין בעצמו, לחשוד בעצמו, לבדוק, אולי אני טועה, אולי זה לא נכון. כמה צריך לבדוק? כמה צריך לחקור אחרי עצמנו ולראות, בואי נה, אני בכיוון, אני בסדר, זה לא משנה במה, בדבר כזה או בדבר אחר, לא משנה. תמיד ביקורת תהיה, לא יומתו. תמיד צריך לבקר. שאנחנו רוצים להגיע רבותיי באמת לטופ, לשיא, חייבים ביקורת. שימו לב רבותיי, אם ברכב שלנו לא יהיו מכוונים, דהיינו מחוג של דלק ומחוג של חום מנוע
ולא יהיה לך, אני יודע מה, מדיד לדעת כמה שמן יש לך בתוכו, ולהיות לך פקק לראות אם יש לך מים, ולבדוק אם מדיד כמה שמן, אם יש לך שמן ברקס או שמן הגה. זה בעיה, זה צרה צרורה. אתה לא יודע מה המצב, אולי מנוע התחמם, אולי יש בעיה. אז שיש לך לוח מכוונים שמראה לך, אלו, אדוני, פה יש בעיה. אז אתה יודע לאן לפנות. היום יש לך מחשבים, אומר לך אפילו אם חסר אוויר בגלגל, לפעמים אומר לך אפילו אם אתה רעב. אומר לך, לך תאכל. מה אין היום? זה בית משוגעים. היום הכל כותבים, הכל כתוב. הדלת מאחורה פתוחה, אני מסמן לך גם איזה דלת. איפה היה פעם דברים כאלה? אבל הכל כתוב, למה? אדוני, כמה שאני יכול לידע אותך, אני יידע אותך. לא תגיע לכלל תקנה. אותה אם אדם יגיע למצב שהוא בביקורת מתמדת, והוא עוקב אחרי עצמו. תראו, תינוק נולד, יש מעקב. מעקב הריון. אחר כך מעקב של התינוק, איך הוא גדל. לוקחים לי טיפת חלב. ובודקים אותו. הוא גבה מספיק, הוא השעלה במשקל מספיק, הראייה שלו בסדר, מה שנקרא עין הצלה, לפעמים אפשר להציל את זה בגיל קטן, את הבעיות ברגליים. יש כאלה שההורים שלהם לא טיפלו להם עם אורתופד כשהם היו קטנים. כשגדולים זה צרות גדולות, בשביל זה קטן, קצת קשירות, קצת פה, קצת שם, שמים לו נעליים כאלה, נעליים כאלה, מיישרים לו את הרגל, תראות. עץ קטן, קטן ליישר אותו. אחר כך זה בעיות. הנוח לנער על פי דרכו גם כי הסכין לא יסור ממנה, זה הכל קו. זאת אומרת, רבותיי, כשאני באמת מגיע למצב של בדיקה, ביקורת, יש אנשים ששומעים את המילה ביקורת, נשמע להם כמו איזה משהו נורא והיום. אין משהו יותר טוב מזה. אין משהו יותר טוב מזה, שאדם באמת מבוקר, והוא, תראו אנשים, לא מסתכלים בחיים על החשבון שלהם, מינוס 35. גנבים, עשו לי. אף אחד לא גנב, משוגע, זה הכל כתוב. ובתורתך כתוב למור. כמו שזכר, הכל מתועד. אז איך זה יכול להיות? אתה קונה ואתה חושב שהבנק של אבא שלך. 100 פה, 100 שם. מה קרה לך? מה זה 100 שקל? 100 ועוד 100 ועוד 100. ועוד 100 ועוד 100 ועוד 100 ועוד 100 ועוד 100. זה לא נהיה בסוף 100 אלף? יא! מה חשבת? סתכל על החשבון בקופה. 260, 340, 360, 380, 430, 540, 560. 700 שקל, ימח שמה, בטוח גנבו. אח שלי לא גנבו, פרוטה לפרוטה זה נהיה מאות. מאות ומאות זה נהיה אלפים, אלפים ואלפים זה נהיה מאות אלפים, מה אתה רוצה? אז אם אתה לא תעקוב אחרי עצמך, ידידי, אתה תמצא את עצמך מול שוקת שבורה. תנהל ספרים, תעקוב אחרי עצמך, הוצאות מול הכנסות, מה הכנסתי, מה הוצאתי. אדם שיפתח עסק ולא יעקוב אחרי עצמו, אדוני שילך לישון שלא יפתח עסק, שיפתח קופסת עסק, יעלה יותר זול. מה אתה פותח עסק, תגיד, אתה מסתול? תעקוב אחרי עצמך. אני אומר לכם, רבותיי, יש אנשים חיים בלי חשבון. הדור הזה בכלל, היום זה דור אשר לא ידע את יוסף. מה החשבון? זה לא דופק חשבון. בסוף ידפקו לך בדלת, או שידפקו לך על הראש, אחד משניים. מה זה לא דופק חשבון? תגיד, המסטול? תסתכל מה אתה עושה. אנשים היום חיים מביזה. אשראי וטוב לי, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, ובקרוב טוב לך בעולם הבא. אתה משוגע לגמרי, גאץ. זה 12 תשלומים, אני לא ארגיש את זה. עוד 12 תשלומים ועוד 12 תשלומים, תגיד לי, היה פעם איזה משוגע אחד. היה מדרום. מה היה? אוי, אשתו אומרת לו, אני רוצה מכונת כביסה, מכונת כביסה, אתם פעם הם מחפשים בידיים, נקרא על הידיים, מסכנה, היד שלה הייתה כמו יד של פועל ערבי. מה זה יד של אישה, נהיה ליד, נותנת חלת מים, מעיבה אותך מפה לאמריקה. איזה יד. אמרו, תראה בקרוב כביסות, תראה איזה ידיים נהיה לי, מה זה? זה יד של פועל או יד של אישה. תקנה לי מכונת כביסה, מאיפה אני אקנה לך? בקיצור, רבותיי, הבן אדם הזה לא יודע מה לעשות. יום אחד הוא רואה, הבן אדם לוקח. אומר לו, מה זה? אומר לו, זה צ'ק. מה זה צ'ק? אתה לוקח את זה, כותב, ונותן. מה, אני יכול לכתוב כמה שאני רוצה? כן. הלך אל הבנק, אמר, תביא 10 פנקסי צ'קים. מסתכלת עליו, כן, טוב, 10 פנקסים? מה קרה לו זה משוגע? כך. איזה מינה? אביא, לא? אומר לי, אשתו, אשתי, מחר יש לך הכל. נכנס למחסני חשמל. תביא לי את זה, תביא לי... 10 עוזרים הגיעו לעזור לו. בואי נה, תראה איזה מיליונר הגיע. זאת שאני אתן לו שירות. לא, אני.
תביא את זה, תביא את זה. ואיזה מכונה הכי יקרה, הכי יקרה. זה, תביא את זה. קרר הכי חדש. בקיצור, כמה זה? בואי נהי זה קל, אתה כותב מה שאתה רוצה, נותן, מה הבעיה? הלך לזה, קנה זה, קנה סדינים, קנה מיטות. אל תשאלו, קנה את כל העיר. קיצור. צ'קים מגיעים לבנק, אין כיסו, כיסו דברים צמיחה, כיסו אותם. מה זה? משטרה, באים אליו הביתה. מי זה? משטרה! משטרה, משהו. כן, אדוני, מה אתה צריך? מה אני צריך? אדוני, אתה יודע שאתה גנב. אני גנב? מה זה אתה מחלק צ'קים לכל העולם? אמרו, אדוני, כמה חסר לך? תגיד לי, אני אכתוב לך צ'ק ותלך, תחרר אותי. הוא אפילו לא מבין מה הוא עושה, מעבול לכל המוח שלו. הוא לא מבין מה הוא עושה, שאנשים לא מבינים, חושבים שזה כרטיס, עושים ככה. הלו, צריך להיות מאחורי איזה כסף בבנק. מה חשבת שיש לך שם איזה ממון בלתי נדלה? מה אתה שיקור? אנשים חיים בלי חשבון. שתדעו לכם שזה בלי חשבון רוחני, גם בגשמיות אתה רואה את זה. כמה עלתה לך חולצה? 850. חולצה 850? מה זה, זה עם חימום? זה מוציא סודה בחור, בקיץ, תה בחורף? מה זה, חולצה? ואתה רואה סמרטוט, כולה, טישר, חולצה... סתם. זה של שטומי המפגר, זה של זה, תגידי, אתה משוגע? אין חשבון. רותי, אתם רואים שהחיים חיים ללא חשבון, שזה בלי רוחניות, גם בגשמיות, אנשים לא חושבים על כלום. רותי, אנשים היום מרוויחים סכומים יפים. 12, פעם היית שומע בן אדם מרוויח כאלה סכומים. 12, 15, 17, 20, ביחד עם אשתו 25, ואומר לך, הרב, אני לא גובר את החודש. תגיד לי, אתה חי עם חשיבה או לא? שאלה הכי פשוטה לי בשבילך. זהו שאו שהוא חי בלי חשבון, או שאשתו חיה בלי חשבון, או ששתם שוגעים לגמרי. אין חשיבה. אותי בבית אימא לימדה, אתם יודעים, ההורים שלנו, בניגוד להורים שנמצאים היום, הם היו אנשים, אנשי כפיים, אנשים ש... אי אפשר לתאר את זה, המסירות שלהם, והאחריות שלהם, והנכונות שלהם. אמא שלי לא הרשתה לאבא שלי אף פעם להשתמש לא בצ'קים ולא בכלום. אמרו לו, אדוני, יש כסף קונים, אין כסף לא קונים. אלא אם לא אוכלים, לא קונים. וזה מה שהיה. חיינו במשפחה, בן פורד אוסף 12 אחים ואחיות. אבל תראה, היינו עניים. היינו אוכלים, זה היה יום טוב שהיו נותנים לנו מרק עם רגליים של עוף. רגליים אלה. עם איזה רגליים אני מדבר? לא מה שאתה מכיר. הרגל, יש כאלה אפילו לא יודעים על מה אני מדבר, עם הציפורניים. היינו עושים להם פדיקור מניקור לציפורניים שלהם. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה היה יום טוב שהיינו אוכלים כזה דבר. מה היינו אוכלים בבית? היה חסר לנו משהו? מישהו פעם דיבר שחסר? מישהו התלונן? מה פתאום? תמיד היה הכל טוב, הכל בסדר. אבל חיינו עם מה שהיה. בחיים! בחיים! אותי, אני גדלתי בבית שבחיים לא היה לנו וינטלטור ולא חימום. מזגן, עד היום לאבא שלי אין מזגן בבית. אמרו לו, אבא, מזגן. עזוב את השטויות שלך. לא יודע מה אני רוצה לך. עזוב את השטויות שלך. הנה, הביאו לי מאוורר, זה יותר מדי, אומר. איך אתה יושב פה? אבל לא שם, אני יושב פה 5 דקות, אני מתוגן. איך? אבל אני שכחתי שגם אני הייתי גר שם. אבל אתה זרגלת לעולם אחר. רבותיי, הם אף פעם לא חיפשו, ולא דרשו, ולא שאלו, ולא... הכל בסדר. הסתדרו עם הכל. רבותיי, המרדף היום יומי האינסופי הזה עוצר את האדם מחשיבה, תדעו לכם. הוא כותב במסילת ישרים, מה מפריע לאדם לחשיבה, אומר התרדה העולמית. שמתם לב ללשון שלו? תרדה עולמית. זה תרדה שלא נגמרת, עולמית. כל היום על המחיה ועל הכלכלה ועל התנועה ועל הסוף. הלו, עצור! אוי, סוי, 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 הלו, לאן תרץ? לאן תרץ? עצור שנייה! עצור בטרם תעבור, שנייה אחת, תתבונן. תתבונן על החיים שלך. החיים עצים ורצים, תתבונן, תעצור בן אדם, לאן תעף. רבותיי, העולם הזה לא נשאר לנצח. העולם הזה לא נשאר לנצח. העולם הזה הוא אומנם... כשאתה נמצא בו אתה מרגיש אינסופי, אתה מרגיש סופרמן, ואתה מרגיש שאתה תישאר צעיר וחזק לנצח. אבל שלמה המלך צועק ואומר,
כי לא לעולם חוסן. החוסן לא נשאר לעולם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, ש... כמו שיוסף אסף בימים של הרעב, בשביל הימים, בימי הסבא, בשביל שיהיה מה לאכול בימי הרעב, דעו לכם, זה בדיוק עולם הזה ועולם הבא. העולם הבא זה נקרא רעב. אם לא תאסוף היום, מה תאכל מחר? מחשבה אמיתית, רבותיי, מחשבה אמיתית שצריכה להיות לכל אחד מאיתנו, אנשים דואגים למחר, מלא. הוא דואג למחר של הילד שלו, הוא דואג למחר שלו, הוא דואג למחר של אשתו, הוא דואג למחר של המשפחה, מצוין. אבל במה רק בענייני העולם הזה? פנסיה מוקדמת, פנסיה מאוחרת, קופת גמל, קופת זה, קופת העיר, אל תשאל, כל הקופות הוא היה. אין קופה שהוא לא היה. הוא דואג קופה לילדים, חיסכון לילדים, מה לא? סלח לי אדוני. אתה דואג לפנסיה שלך, נכון? מי הבטיח לך שתישאר חי עד אז? סליחה, סליחה, חלילה, אינני, אני מברך אותך שתאריך ימים, אבל אתה יכול לחתום לי על זה? יש למישהו איזה ביטוח חיים אמיתי שמבטיח לו שהוא יחיה? הרי זה שמבטח אותך לא יודע אם הוא יחיה, אז איך הוא יבטח אותך? מה, תגיד לי? ביטוח חיים, מה הוא יבטח אותך? הוא לא יודע אם הוא עצמו יחיה. אז מה? אז אתה רץ כל החיים שלך ואתה אינך יודע מה יקרה עוד דקה. אבל דבר אחד כן בטוח, אני אשאל אותך שאלה, כן בטוח. עולם הבא זה בטוח, אתה מת זה בטוח. רבותיי, זה סטטיסטיקה עולמית. מה סטטיסטיקה עולמית אומרת? שכולם מתים. אין מדע בדיוני אחד שאומר שנשאר, שמישהו נשאר פה. תראו לי אחד, תראו לי מה שאתם רוצים. אחד שנשאר פה אומר, עזוב, אני לא עוזב. אני לא הולך. רבותיי, המלאך עובר, אומר, אדוני, אתה רשום אצלי. בוא. לא עכשיו. חכה, גמר המשחק. בוא נשחק ביחד, בוא. מה זה הקשקושים האלה? יש מישהו שיכול לעצור את הדבר הזה? נגמר. אז מישהו הבטיח למישהו, רבותיי, שהוא יישאר פה? עד מתי? אז משהו שהוא נצחי, אמיתי, אמיתי, נצח! עולם הבא. עליו אף פעם לא חשבת. לא דאגת לקופת גמל אמיתית. מה דאגת לעולם הזה? רבותיי, הגמרא מספרת על אביי, אחד מהאמוראים, שלפני שנפטר, התחיל לבכות. אמרו לו, מה אתה בוכה? אמר להם, ועזבו לאחרים חילם. ועזבו לאחרים חילם. השארתי פה, השארתי פה נכסים. לא חבל? שאלו אותו, מה השארת? אמר, קאבא דמוריקה, 50 גרם קורקום. זה לא מספיק לביצה אחת לעשות ביצה עין, זה נגמר. אנשים משאירים מיליונים לילדים שלהם שיהיה להם על מה לריב. תעצרו ותחשבו ביחד איתי. רבותיי, ראובן בחורי עתה כוחי, יתר סט, יתר, אז פחז כמה עם אדם מהפחזות שלו, מהמהירות שלו, יכול לאבד את כל עולמו, הוא אף פעם לא עוצר לחשוב. תעצור לחשיבה בן אדם. רבותיי, יוסף לימד אותנו איך חושבים. הבחורה ניתנה ליוסף. סתם. ובחללו יצוי אביו ניתנה בחורתו ליוסף. סתם. לא. יוסף גילה אחריות, גילה חשיבה. יוסף גילה נאמנות. יוסף גילה חשיבה של בכור, של אחראי. אני מסוגל לעשות הכל. אני מסוגל למחול ולסלוח לכל מי שהכריס והקנית אותי. לא רק להגיד את זה בקריאת שמה, לחיות את זה. אתם יודעים, אנשים אומרים קריאת שמה. כן, כתוב שצריך להגיד. אז הוא אומר, מה הוא אומר? בנו של העולם הרי נוכל לסולח, בין גופי, בין ממוני, בין לכבודי, ואפשרי, בין לבאות, בין לרזון. אתם יודעים, באותו שנייה, מה הוא חושב ביחד, באותו שנייה. הרי אני מוכן לסולח כל מי שהכניסו אותי. חוץ מזה, מה שמו, וחוץ מזה, וחוץ מזה, חוץ מזה, כולם אני סולח, אבל אתה יודע. אז מי אתה סולח? איזה אני אוהב אותו, זה כפר עליו, מה אתה סולח לו? לא עשה לך כלום. זה כמו שאני סיפרתי לכם, פעם הייתי בא, איזה מקום, הייתי מתפלל שם ביום כיפור, הייתי הולך חזן. אני הולך ככה בדרך כדי להגיע לבימה, אנשים באים אליי, אתה מוחל לי? אתה מוחל לי? אני לא מכיר אותך בכלל, מה אני מוחל לך? לא עשית לי כלום, אני לא יודע איך קוראים לך. אתה מוחל לי? אתה מוחל לי? ותגיד לו, תגיד, אתה מבקש מחילה מאיזה שירבת איתו. אבא שלו. אז מה? למי מה אתה מבקש מחילה? זה צדיק עכשיו, אתה חושב על איפשך? איזה צדיק, בכל שאני מקורא אותו מבקש מחילה. אח שלי, חרת? זה לא חרתה.
יש חרטה, בידוי וקבלה, יש חרטה. זה חרטה. צריך שיהיה נט. לא לעבוד על עצמנו. הרי אני מוכן לסולח, זה הרי אני מוכן לסולח. יוסף מחל לאלה שמחרו אותו לעבד. אלה שרצו להרוג אותו. אחים שלו. אני רוצה לגלות לכם סוד. לאחים, תסתכלו על מה שאני אומר לכם, תגידו אם אני צודק. לאחים ולבני משפחה שאסרו לך קטע, קוראים לזה ברחוב, אסרו לך קטע, יותר קשה לסלוח מאשר לחברים. תגידו לי אם אני טועה. אתה יכול לראות אנשים, משפחות, איזה ניכור. אתה יודע מה הוא עשה לי? זה אח שלי! זה אח שלי! למה הוא חוזר על זה? איך אח העיז לעשות לי דבר כזה? אבותיי, 12 אחים, אחד בבית, אחד נמכר, רבותיי, 10 אחים עומדים ועושים מעשה שלא יעשה. זה לא אחד, כולם פה אחד. איך אני יכול לשתוק? איך אני יכול למחול? איך אני יכול לראות את הפרצוף שלהם? ולא יכול אסף להתאפק כי נחמרו רחמיו לאחיו. רחמיו. ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו. אומר רש"י, מה זה ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו? שתי פירושים. אחד, ויקר יוסף את אחיו. כי אם נשארו אותו דבר, הוא מכיר אותם, והם לא יכירו, הוא יצא בלי חתימת זקן וחזר עם חתימת זקן. אבל הסבר שני, ויקר יוסף את אחיו, בזמן שהם נפלו בידו, הוא הכיר אותם. מה זה הכיר אותם? נגע להם בחמלה. אבל והם לא יכירו, כשהוא נפל בידיו הם לא יכירו. הם נהגו במנהג אכזריות כביכול. זה יוסף. אתה מגיע לך להיות בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו, כך אומר משה רבנו, בכור שורו הדר לו וקרני ראם קרניו, בהם עמים ינגח יחדיו אף שער עצבים ריבות אלפיים ומלפי מנשה. מה זה בכור שורו הדר לו? שור, הקרניים שלו זה, זה, זה יופי, זה הוד והדר. אבל אתם יודעים מה ההדר שהיה אצל יוסף? וקרני ראם קרניו. יש לו קרניים שיכול לרסק איתם. אבל אתם יודעים מה זה בכור שורו? חשבתי פעם לומר בכור שורו, שורו! שורו זה לראות, מלשון לראות. אשורנו ולא קרוב. הראייה שלו הייתה רחוקה. אני יכול עם הקרניים שלי לרסק אותם, אני מלך. הם החיים שלי, יכול להתנחם בהם. אבל הראייה שלו הייתה רחוקה, שורו הדר לו, הראייה שלו הייתה הדר. מה, אני רואה את הרגע? אני רואה את הסוף, אני רואה עולם הבא, אני רואה בורא עולם. מה, בורא עולם יכול להתנקם בי על מה שאני עשיתי? כל מי שמרחם על הבריאות, מרחמים עליו מן השמיים. כל אדם שמישהו עשה לו משהו והוא יודע להעביר על מידותיו, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. שנאמר, גמרא בראש השנה, נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע, למי השם נושא את האבון, למי שעובר על פשע, יודע להעביר את הפשע, לא להתייחס. לשארית נחלתו. מי זה שארית נחלתו? זה מי שמשים עצמו כשיריים. מה הוא עושה על עצמו? כמו שיריים, כמו משהו שלא נחשב. לא נורא. אז אמרו לי, לא משנה, לא נתנו לי, לא עשה. עזוב, אח שלי מוכן, סול, הכל בסדר. או, איזה כיף זה לראות איש כזה. איזה כיף זה להיות איש כזה. איזה כיף זה להיות חבר של אדם כזה. איזה כיף זה להיות בחברת אדם כזה. כן, רבותיי, הכוח של השליטה האמיתי. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. לא איזה הוא גיבור שנותן השני בוקסים ומרביץ לו. זה לא גיבור, זה באדם הכי מוגלב. אדם מוגלב, מפחד מהתגובה של השני, אומר, אני אפתיע אותו, אני ראשון, פחדן. הגיבור זה אחד שיודע לעמוד ולדבר. אלימות זה השורש של המילה, אלימות זה לשון אילם, הוא לא יודע לדבר, הוא מרביץ. יש לך פה, דבר, מה אתה בעל חיים? אנחנו לא בעלי חיים. השם נתן לך פה, נתן לך לשון. שתדע להעביר מסר, שתדע לתקשר, תקשורת בין בני אדם. אני מסביר לך מה לא נוח לי, מה לא מתאים לי. אתה מקבל את מה שאני אומר, אני שומע אותך, אתה שומע אותי. נוצרת תקשורת, אנחנו מבינים אחד את השני. כך אמור העולם לראות. בורא העולם לא ברא אותנו כדי שנרביץ ונקה, אנחנו לא בעלי חיים. בורא העולם לא ברא אותנו כדי שנתנקם באו ואו, לא, לא. הוא ברא אותך כדי שתשתדל להיות דומה למי שאמר והיה העולם. מה זה להיות דומה לו? אתם יודעים כמה אנשים מכעיסים את הקדוש ברוך הוא בעולם? אתם יודעים מה אנחנו עושים במקומו? שורפים את כל העולם בשנייה.
איך הוא מפה משוגעים? ומה הקדוש ברוך הוא עושה? ואתה מחיה את כולם. נותן לו גם חיים, גם שלווה, גם שלום, בתים, ממון, פרנסה, כבוד, מרים אותם. פילי פלאות. כמה רחמן השם. כמה טוב השם. זה לא נתפס, זה לא נתפס. עוברי רצונו, רואים עוברי רצונו כך לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. כמה טוב השם. אי אפשר לתפוס את זה, אני אומר לכם, כמה טוב השם. הגמרא אומרת על הפסוק, מי כמוך באילים השם, גמרא בגיטין, מי כמוך באילמים השם. מה? אילמים! השם מתנהג באילם. אנשים מבזים אותו, מחרפים אותו, ואתה שומע חירופך וגידופך ושותק, מי כמוך באילמים השם. מי לא גידף? אם זה טיטוס, אם זה... מי זה רשעים היום? לך דומיה תהילה. הוא לא עונה. חס ושלום זה נראה כאילו, הנה אתה רואה לא קרה לו כלום. מעריך הפה וגבה דילה. השם מעריך הפה ובסוף גובה את שלו. וכל אחד מאיתנו צריך ללמוד, ללמוד, ללמוד. איי, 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 לעצמי אני מדבר. כמה צריך ללמוד לדעת, ללמוד להבליג, לסלוח, להעביר על המידות, להיות טוב. להיות מטיב, ולמי להטיב? גם לאלה שאני לא מסתדר איתם. חז"ל אומרים, מה זה הטוב ומטיב? טוב ומטיב, טוב לטובים, מטיב לרעים. השם עושה טובות גם לאנשים רעים, זה לא להאמין. מה זה? מדרך הטוב להטיב, משנה מי הוא ומה הוא, מטיב עמו. כמה טוב השם, כמה טוב השם, טוב אדוני לכל ורחמה וקום עשה. אתה בא שמו ותעלה לעד, אז כמה אדם צריך להידבק במידות הללו. יוסף הצדיק, סוף מעשה במחשבה תחילה, שליטה מוחלטת. יהודה אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך. מה זה יהודה הזה? מה יודוך אחיך? יהודה כל כך גבורה רבותיי להודות. אתם יודעים כמה קשה להודות על טעות? כמה כיף להאשים את כל העולם? ורק לא אני. אני בסדר. כולם אשמים. אמרתי לכם פעם. ההצלחה, יש לה מלא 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 בעלים. כל אחד אומר, זכותי, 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 זכותי. אבל הכישלון הוא יתום. הכישלון הוא יתום. מי עשה? לא אני. לא אני. לא אני. מי עשה? אף אחד לא אשם. אף אחד לא אשם. אני לא עשיתי, מה אתה רוצה ממני? אז מאיפה זה יצא הגולם הזה, העגל הזה? לא אני. הכישלון הוא יתום. רבותיי צריכים לדעת, להודות על אמת זו מתנה. להודות על אמת זו מתנה, ויהודה מודה על משהו נורא והיום, שכשהוא גזר גזר דין מוות על קלתו תמר, והוא מסוגל לעמוד מאחרי הדברים ולומר צדקה ממני, זה מטורף! זה כוח שלא נתפס! תמר שמסוגלת ללכת ולהגיד אני מוכנה להישרף ולא לבזות אותו. בזי אותו! וואלה, הוא הולך חורד את גזר דינך, תגידי, איך אנחנו יונים? וואלה, יופי! וואלה, תראה אותו, צדיק, להישרף, איזה אתה! ומה היא אומרת? תחשבו על זה באמת, אל תקריאו את הסיפור כמו שהוא, כנסו לסיפור. בואי נע, תגידי, אתה נורמלי? איך אתה גוזר זאת דין מוות? זה אתה בעצמך, למי המתה והחותמת? אני צריכה לרמוז לך? חבר'ה, הנה, יש לי פה ראיות, הנה, הנה, פלעינק, מה יגיד? מה יגיד עכשיו? אני אקבור אותו, אני אשפוך את דמו. הקרנה, חזל נורים מנה אלה לשון בקשה. אם תודה, נותר. ואם לא יודע, אשרף אני ושני בניי שאצלי. מי זה שתי הבנים? פרץ וזרח באמצע המשיח. שגם המשיח ישרף. אני לא אעליב אותו בציבור. אני לא אשפוך את דמו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש ואל יביל פני חברו ברבים? מנהלן מתאמר, שנאמר, היא מוצאת? מוצאת, חז"ל הסבירו, מוצאת מלשון הצתה. מרדיקו את הכפור. והיא שלחה אל חמיה לאמור, לאיש אשר אל אלוה אנוכי הרע. היא שלחה לו, באוזן, אל תגידו בקול, אם יודע טוב, לא יודע, לא נורא. מה לא נורא? שורפים אותך, עושים לך מנגל. אל תגידו לו כלום. יודע טוב. מה יהודה אומר? צדקה ממני. אתם חושבים שכתוב צדקה ממני? בלבלתם.
אתם יודעים רבותיי, בן אדם עכשיו לוקח על עצמו להגיד, אני מודה. לכאורה מה הוא אומר? וואי איזה פדיחה, עודתי, כולם יגידו אותה לערב הזה בעצמו, אמר יצאו וצרף, זה הרב בעצמו היה איתה, לאיזה בושות. זה ככה צריך להיות. אתם יודעים מה חזל אומרים? הוא אמר צדקה, וכולם אמרו, מה? יהודה? גברנו, אף אחד לא בא לשיעורים שלו, לא מסתכלים עליו, ראיתם מה עושים לאנשים? לא, מוצאים את הספרים שלו מהחנויות, לא שומעים אותו. אתם יודעים מה קרה? הוא אמר צדקה, ומהשמיים יצאה בת קול ואמרה, ממני יצאו כיבושים. חברותיי, תסתכלו על יהודה, אומר שחוזה, אני עשיתי את כל זה. זה הכל מעט השם. מעט השם הייתה זאת נפלט בעינינו. יהודה שקידש שם שמיים בגלוי, יוסף קידש שם שמיים בסתר. יוסף שקידש שם שמיים בסתר, הוסיפו לו רק עוד אחת משמה של הקדוש ברוך הוא. זה היה בסתר, הוא והיא. ואז הוא בגדול בידה, הוא היה איתה רק לבד. מה קראו לו? ידוד ביוסף שמו בצאתו אל ארץ מצרים. היי, יהודה שקידש שם שמיים בגלוי, כל שמו של הקדוש ברוך הוא עליו. יוד, וו, ובאמצע, דלת. מה זה הדלת? אומר המדרש, מה זה דלת? אמר יהודה, יהודה, דלת? שם השם ואני, דל אני, אני דל, אני קטן, העיקר שמו של הקדוש ברוך הוא להגדיל אותו. אני אתבייש, אתבייש עד מחר, רק ששמו של הקדוש ברוך הוא לא יתבזה, של חילול השם. זה מה שכתוב במדרש. אתם רוצים לשמוע מה? אני הסברתי פעם כמה זה נפלא בסייעתא דשמיא. אני אמרתי כך. אתה רוצה להגיע באמת למשהו אמיתי? בואו נעשה חשבון, איך בן אדם באמת יכול להגיע לדין אמיתי, לדין אמת, שהדין לא יהיה מרומה. איך? הרי בכל מקרה, כשזה נוגע אלינו, אתם יודעים איך שזה נראה, שמשהו נוגע אלינו, זה כבר נכנס לבעיה. תשמע, אני אתן לכם דוגמה. אני חושב שסיפרתי לכם את זה פעם, הרב שבדרון עליו השלום מספר, סיפר עליו השלום, שהוא בעצמו פעם הלך ברחוב והוא ראה איזה ילד שנפל ברחוב ונפתח לו השפתיים. הוא היה כבר מבוגר, רב שבדרון, לא צעיר, בגיל 70. אז הוא הרים את הילד על הידיים והתחיל לרוץ איתו, כי יורד לו דם. התחיל לרוץ איתו לקופת חולים. שכנה מלמעלה צועקת לו, רב שולם! רב שולם! מה אתה רץ? לא קרה כלום! אז יורד לו קצת דם! שהרב שלום שבדרון מספר, הוא מספר, הוא אומר, הוא התקרב לכיוון הבית שלה, והיא ראתה, פתאום היא קלטה שזה הנכד שלה. רב שולם, מה אתה עומד? רוץ! אם זה לא הנכד שלה, קצת דם. זה משוגע, זה הנכד שלי. אבל אני רץ, לא תרוץ יותר חזק. אבל זה לא נורא. אתה מבין מה זה אומר? כל עוד זה לא שלי, אז לא משנה. זה הנכד, תרוץ. אנחנו נגועים. יש לנו בעיה. כושר שיפוט הוא מקולקל כשהוא מגיע אלינו. כי אין אדם רואה חוב לעצמו. אני בסדר. כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. הכל בסדר. הגמל את הדבשת שלו אינו רואה. יש קבוצה של 10 גמלים. שיר על השם כי גמל עליי. גמל, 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 גמל. הגמל האחרון מאחורה מסתכל, רואה מקדימה דבשת, דבשת כולם. בעלי מומים, יש להם גיבנת. אז אומר, או גיבן, או דק, או תבלול. כל אלה פסולים. ותראה איך הם לא מתביישים לצאת לרחוב. תראה איזה דבשת יש להם. אבל האהבל הזה לא שם לב, שהגמלים האלה שלהם דבשת אחת, ויש לו דו דבשתי, יש לו דאבליו מאחורה על המעבול. תראה, טעו. מה אתה מסתכל שם? אתה דפוק. מה אתה יכול להצביע על השני משהו שאצלך אין? מישהו יכול להגיד לי שהוא מושלם? מי שיגיד לי שהוא מושלם, אני אשלח אותו עכשיו להר הזיתים. כי בהר הזיתים שם יש מושלמים, אולי. כל עוד אתה פה, חבר'ה, אנחנו נמצאים פה במוסך המרכזי. העולם הזה זה מוסך מרכזי. אם אתה רואה אותו שהוא נמצא עדיין במוסך, סימן שעדיין לא תקנו אותו. כי אם תקנים אותו, ודאי מעיפים אותו החוצה. קח את האוטו, נשמע, אתה מפריע. אתה עדיין פה? אח שלי, כנראה שעוד להחליפו פילטר שמן, לא החליפו אקזוז, לא החליפו... יש מלא מה לתקן, מנוע דפוק, צילינדרים, שלב סופאפים, לא יודע, מוח חזז, לא יודע מה יש לך שם. אתה עדיין פה, יש עבודה. מה זה נבלבל את המוח, להצביע על אנשים, זה, קטלגים? בחיים לא.
יהודה לימד אותנו סוד. תקשיבו טוב רבותיי, איזה דבר נפלא עלה לי פעם בסייעתא דשמיא. רבותיי, זה למיטה של תורה. אני אמרתי כך, איך אתה יכול להגיע לכזה מצב שאתה מסוגל להודות על אמת ולראות שאתה טעית? זה קשה מאוד. אומר יהודה, יוד כי וו כי באמצע דל אני. דלת דל אני. מה זה דל אני? אני דל, אני קטן. אני חשבתי להסביר דל אני, זה כמו הגמרא במסכת סוכה שאומרת, דל השתלרות קרניים יקצל סוכה. מה זה דל? תוציא. אומר יהודה, אתה רוצה לראות תמונה אמיתית ולשפוט נכון, אפילו שזה נוגע אליך, תוציא את האני שלך החוצה. תראה רק יוד כי וו כי מולך. שם השם. מה אני צריך לראות עכשיו בתמונה? תנסה לראות את מה קרה לך עם מישהו, ותצא מהתמונה ותנסה לשפוט מבחוץ. מי צודק, אתה הוא? איך היה עם דוד המלך? מישהו יודע? דוד המלך, עליו השלום, הגמרא אומרת, כולה אומר דוד חטאינו, אלא טועה, ראויה הייתה בת שבע לדוד המלך מיום בריאת העולם, אלא שהאכלה פגע. הוא לקח אותה לפני הזמן. רבותיי, דוד המלך, בת שבע שייכת לו. אבל כשהוא עשה את המעשה עם אוריה החיתי, הוא גרם לו למות במלחמה, הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה בכלל. והוא לקח מידו של אוריה החיתי את בת שבע. ומי שלא יודע, אוריה החיתי, זה היה נושא כליו של גוליית. ואתם יודעים מה קרה לו? הוא אמר לאוריה, שכשדוד המלך הרי לקח את הרוגתקה, נתן אחד לתוך המוח של גוליית, הביא לו איזה חלוק נחל, שהחליק לו בתוך הנחל של המוח שלו, נתן לו אחד, פגע לו בול בפוני, אחד, ווואלה, הפיל אותו. איך נפל גוליית? אחורה הוא קדימה, הוא נפל קדימה, בדרך כלל נופלים אחורה, ונפלו אביכם לפניכם לחרב. למה? מסכן דוד, ילך כל הגובה שלו, שש שמות וזרת, השתעייף עד שמה, נפל פה. ובכל זאת, דוד המלך אומר, אומרים חז"ל, לא רצה ללכת עד לראש שלו ולכרות לו את הראש. הוא אמר לאוריה החיתי שהיה נושא כליו של גוליית, תחתוך לו את הראש. הוא אומר לו, מה תיתן לי? הוא אומר לו, אם תחתוך לו את הראש, אני אתן לך בת מבנות ישראל. יצאה בת קול ואמרה, דוד, וכי בנות ישראל לפקרם, אתה נתת לו בת ישראל, חייך שאת שלך אני נותן לו. מי נתנו לו? את זאת שראויה לדוד, בת שבע. היא שלו. אבל אתה אמרת ככה, אין בעיה. רבותיי, תקשיבו טוב, אוריה החיתי מת. בת שבע נלקחת לדוד. מזמור לדוד, בבוא אל נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. מגיע אל נתן הנביא ואומר לו, שלום עליך, אדוננו המלך. יש מחילה רע, אדוני המלך, יש סיפור, אתה חייב לשמוע אותו, אתה חייב לשפוט. אומר לו, כן. אומר לו, תראה, היה איזה עשיר אחד. היה איזה איש עשיר אחד. עשיר גדול, יש לו אחוזות, יש לו חוות, יש לו דיר, הרבה דיר של עיזים וכבשים, יש לו לולים. בקיצור, כסף מפה ועד אחר כך, וכסף תועפות לך. פרנסותו מעופפת כציפור, כמו שגמרא אומרת. נו, אז מה חסר לו? יום אחד הגיע לעשיר הזה אורח, והאורח הגיע וצריך לתת לו לאכול. אבל העשיר הזה היה קמצן אבו קמונה, אמר, מה אני אביא עכשיו אליך, ישחוט, כי אני יודע מה, פרה, כבש, תרנגול, יונה, אני אשחוט בשביל זה? מה עשה? תראו איזה מנחוס האיש הזה, תראו איזה רשע, תראו, גם קמצן וגם רע, מה עשה? היה לו שכן שהיה עני מרוד, והייתה לו כבשה אחת, שמפיתו תאכל, ובחיקו תשכב, הייתה לו כמו בת, לא רק שזה כבשה, היא הייתה ממש משמשת לו שלא יהיה בודד בחיים שלו. ויחמול האיש, הוא חמל על מה? על הצון שלו, הלך לקחת עם כבשת הרש, שחט אותה ונתן את זה לאכול למי? לאורח. מה אתה אומר, אדוני המלך? דוד המלך, מרוב שהתעצבן, הוא לא יכול לראות עוול. הוא קפץ. מי זה? בן מוות האיש! אני הורג אותו. אמר לו נתן הנביא, אתה יודע מי זה האיש הזה? מי זה? זה אתה. עלי? אין כבשים ואין עיזים. על מה אתה מדבר? אמר לו בת שבע. איך שהוא אמר לו את זה, את
דוד המלך לא מתווכח. תשמעו מה זה גדולה. חתנתי. לא, תראה! אין תירוצים. שאול, שאול, רבותיי, כל פעם מנסה להצטדק, לא הולך לו. מחסה פשעיו לא יצליח, הוא מודה בזה וכם. דוד המלך במקום שהוא אמר לו את זה, אמר חטאתי והתעלף. תעלף במקום, כך כותב הגר"א. שאיר אותו נתן הנביא, מה אומר לו נתן הנביא? גם אדוני העביר חטאתך, לא תמות. כי הוא אדם מיד. רבותיי, הסיפור הזה נותן לנו שתי תמונות. אחת, לראות מה זה להודות. שניים, תראו מה זה, איך נותנים לך מהשמיים. לשפוט את עצמך. נותנים לך תמונה על מישהו אחר, ואתה מתעצבן ואומר לך, מה אתה עושה רע? זה אתה. מי זה? פוק לעצמך כפה. פתע. אומר הזוהר הקדוש לעתיד לבוא, כשאדם יפטר מן העולם, לא שופטים אותו בשמיים. מספרים לך סיפור על מישהו, אלום, פלוני אלמוני. ואתה שופט, אומר, ימח שמו. אומר לו, ימח שמך. זה אתה, אני! בשביל זה כתוב שכדאי לו לאדם ללמוד לדון לקו זכות. אתם יודעים למה? כי כשתגיע לשמיים ואומרים לך סיפור, אתה תדון לקו זכות, תגיד לך, טוב, נו. בסדר, נו, אללה, קטע גם כן. חשבנו שיצא ממך אחר, אחרי שכה לאיזה גיהנום, בסוף אתה... שפעת לקו זכות, אין מה לעשות. אתם הבנתם על מה אני מדבר? זאת אומרת, רבותיי, שאם אדם ילמד לחשוב, שאם אדם יהיה לו סוף מעשה ומחשבה תחילה, אם אדם יוציא את התעני שלו, את האנוכי הזה, את האנוכיות הזאת, את מה שנקרא האגואיסטיות הזאת של האני, אני, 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 הכל יראה אחרת. מתי כל העולם שלנו היה נראה אחרת היום? כל הממשלה הזאת, האנשים האלה שעלו למעלה כביכול לטובת העם, טובת העמה. הם דואגים לציבור, כן? הם דואגים לנו שנמות מהר מאוד. אתם יודעים מה אמר פעם? תשמעו רחמים של גוי. מור אבי, עליו, השם ישמרו, הוא יחיו, סיפר לי, בפרס, הוא אומר, היינו בפרס, באותו תקופה היה ימח שמו היטלר, והיה מתקרב לכיוון פרס. ברוך השם, השם לא נדלו, הפר רצתו וקלקל מחשבתו, ימח שמו ויאבד זכרו וכל אלה שדומים לו. הגויים שהיו בשכונה של, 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 של אבא, חיכו שהיטלר יגיע. למה? הם יבזזו את הבתים של היהודים. היה איזה שייך אחד, שייך ערבי, היה בא כל שבת לבית של סבא שלי, עליו השלום, היה יושב, ככה מספר אבי שמשמור אותו, היה יושב, ובא, מבקש שיתנו לו לאכול מהחמין של שבת, ביצים של שבת. אם יש להם ביצים של שבת, אין להם ביצים של יום חול אפילו. והם אוכלים, הוא נותן ביס לביצה, אתה הפוח יצא ממך, עזוב אותי. מה אתה אוכל אותי בכלל? חרבת, אתה יודע לברך, עזוב אותי. בקיצור, באים לאכול ביצים חומות של שבת, אומרים, תשמע, אין טעם כזה. גם אם אני אעשה עד מחר לא יצא כזה טעם. זה טעם של שבת. הגויים יודעים בזה, זה ידוע. הגמרא מספרת שתרנוסופו שאל את רבי עקיבא, מפני מה תבשיל של שבת ריחו נודף, ותבשיל של מחול ריחו אינו נודף. אמר לו, אדוני המלך, אמר לו, תשמע, אני רוצה, אומר לו, יש לנו תבשיל, תבלין מיוחד. אמר לו, תביא לי מזה. אמר לו, לא, איך קוראים לתבלין הזה? אמר לו, קוראים לו שבת. אמר, תביא לי מזה. אמר לו, אי אפשר. מה אפשר, אני מלך? כמה שעולה אני שני. לא, רק למי ששומר שבת, זה עובד לתבלין. למי שלא, זה לא עובד. מה אתה, אתה שמור שבת, אתה חייב מיטה, זה יצא לך בכלל לפרוח, יצא לך מהביצה. זה לא הולך, אתה לא יכול. טוב? בקיצור, רבותיי, מה אני סיפרתי לכם? אבא שלי מספר שהשייח הזה היה בכל שבת לאכול. תשמעו כמה חוצפה. תשמעו כמה רוע. יום אחד הוא בא ואוכל אצלהם, וזה היה בדיוק כבר זמן שכבר שומעים שהיטלר מתקרב עם מחשמו ויאבד זכרו. ומה הוא אומר לאבא שלי ולסבא שלי? הוא אומר להם ככה, אני אוכל אצלכם, אבל עוד מעט שהוא יתקרב, אל תדאגו, אני אהרוג אתכם, ואני אקח את כל הכסף שלכם. אוכל לחמי, גדילה עליי כאב, ימח שמו, אוכל ביצה, הוא אומר לך, אל תדאג, אני אהרוג אתכם. אבל אל תדאגו, אני אעשה את זה מהר שלא תסבלו הרבה. איזה חסיד אומות העולם. אני לא אתן לכם לסבול, אני אעשה את זה מהר. שמעתם מה שזה? בלי להתבלבל, ככה יושב לידך, הוא אוכל ושם מלח. אני אהרוג אותך. אין לי מה שאומר. אל תדאג, אנחנו עושים את זה מהר. דואגים לנו. נמות מהר. רבותיי, שנבין, שאנחנו נבין את החיים נכון, הכל יראה אחרת. שאדם ידע לצאת מהתמונה ולשפוט נכון, תפסיק להיכנס לתוך המשבצת. אתם יודעים, כתוב ש...
שאדם כדי להצליח ולא להיות בבעיה, ולהצליח לא לסבול, צריך לצאת מהבעיה. אל תיכנס לתוך הבעיה. צא ממנה ותסתכל עליה מבחוץ. הבעיה שלנו שאנחנו נכנסים לתוך מרכז הבעיה, ואנחנו מקיפים את עצמנו בבעיה, ואז אנחנו טובעים בתוך הבועה הזאת. תמיד תסתכל על הבעיה מבחוץ, אח שלי. לא מבפנים. חבר'ה, לכולנו יש תיקים. אני לא מכיר אחד שאין לו תיק. בדור הזה, רבותיי, זה אין לך היום שאין לו כללתו מרובה מחברו, זה ממש כפשוטו. כל פעם בעיה אחרת, פעם בממון, פעם בנפש, פעם בדברים כאלה. אין כוח כבר, קשה על כוח הסבל. תמנו מראות עכשיו שכוחנו מצרות. אבל צריכים לדעת. כולנו עוברים. אין מי שלא עובר. אני עובר, אתה עובר, כולנו עוברים. צא מהמשבצת ותסתכל מבחוץ. בואו ננסה לחשוב, אני הרבה פעמים עושה את זה, בואו ננסה לחשוב מה יכול להיות הרבה יותר גרוע. אז ברוך השם שככה. ברוך השם שככה. סוף מעשה במחשבה תחילה. אתה הולך לעשות פעולה. חשבת לפני זה מה התוצאה של הפעולה? חשבת לפני כן? מה, אנחנו עושים פעולות ואחרי זה חושבים? יורים ואחרי זה בודקים אם יש נפגעים? זה לא ככה. לחשוב. חשיבה? זה גן עדן. הבעיה אם יש זמן לחשוב, זה הבעיה. צריך לחשוב, לעצור לחשוב. הגמרא מספרת, במסכת כתובות, על רבי עקיבא, שהולך בדרך עם התלמידים שלו, ורואה בן אדם אחד שיש לו מעל הראש עמוד אש, מהראש ועד לשמיים. נר דלוק על ראשו. זה רוחני. אמר לתלמידים שלו, אתם רואים מה שאני רואה? אמרו לו, כן. אמרו, בוא ניגש, נשאל אותו את הבן אדם, אז מה הוא עשה? אמר לו, איך קוראים לך? אמר לו, נתן. הוא, נתן. כן, נתן. ספר לי, איזה מצווה עשית? אמר לו, תרנתי עצים לקרן הקיימת, תרמתי זה, זה, תגיד לי, אתה מבלבל את המוח, תגיד לי דברים רציניים. תספר לי, מה עשית? מה זה הנר מעל הראש שלך? אמר לו, לא יודע. אמר לו, תספר לי משהו שעשית, משהו גדול. אמר לו, אני אגיד לך, הרב, אני מבלש לספר לך, אבל אני אספר לך. אמר לו, אני נתן. כולם מכירים אותי בעיר, אני העשיר הכי גדול בעיר פה. ויש פה אישה אחת, כבוד הרב, נשואה, יפה, מי שרואה אותה, כואב לו הגוף. לא יודע מה זה כואב לו הגוף? אין דברים כאלה. היופי שלה זה משהו, אז היה. אתה רואה אותה, אתה בוכה. הרב, ראיתי אותה פעם אחת, נהייתי חולה. הייתה עירת שמיים גדולה, באתי אצלה, אמר, דיברתי איתה. תגיד, אתה מטומטם, לך מפה, לך, אבל. מה זה, אני אישה חרדית, אתה משוגע. לך! הלכתי. והייתי סובל. היה כואב לי הגוף שאני אוהב אותה. לא יכול איך להסיר את המחשבה. ואני יודע שזה אסור, יש אותי, זה לא יכול. יום אחד, כמה שניסיתי לדבר, אני בא לא עזור. יום אחד... רבותיי, הכבש נכנס לתוך הפה של האריה. הפה בטוח, הוא נכנס. מה קרה? תפסו את בעלה. רק חבר בכסף, שמו אותו בכלא. אין לה ברירה, מי יכול לתת לה כסף? רק נתן, העשיר. הוא לא יכל לצפות למשהו יותר טוב בחיים שלו. מי דופק לו בדלת? כולך יפה רעייתי ומנבח. כפר עליי. ידעתי שיום יבוא ותבואי עד אליי. אמר לו, מי בא אליך, אהבל? מה אתה מטומטם? מה אתך שאני נסוע? אז מה באת לפה? התעלל בי! אמרה לו, לא. אני רוצה הלוואה, תיתן לי, תחכם בעלי, יש לי ילדים. אמר לו, אני אתן לך את הכסף, במתנה, אני אתן לך הכל בתנאי אחד. תהייתי פעם אחת. אומרת הגמרא, היא עמדה ונתנה לו מוסר. ונתנה לו מוסר ואמרה לו, תדע לך, אתה טיפש. אתה בשבילי תיכנס לגיני גיהנה ולא תצא משם לעולם. תלמד מיוסף, טיפש, מה אתה משוגע? מה אתה מסתכל? מה אתה רואה את היופי הזה? יום אחד יהיה סקנה, מקומטת, ובקבר בכלל יישאר גולגולת מאפרה. אז מה אתה מתלהב? אתה משוגע! בשביל זה תמכור את עולמך! נתנה לו בראש, רבותיי, תקשיבו טוב. הוא אומר לרבי עקיבא, לא האמנתי שאני נתן יהיה מסוגל לעשות זאת. אמרה לו, אחרי שאני מדבר איתך, תעשה בי מה שאתה רוצה. אומר, נתתי לה את הכסף, אמרתי לה, סתובבי, לכי. אומר לו רבי עקיבא, הנה, זה המצווה. תראה איזה צדיק אתה, נר דלוק על ראשך. נתן צוציתה. למה קראו את הצוציתה? שמעל הראש לו היה נר. דהו מורעוקבה ברחמה. אתם יודעים לאיזה מדרגות הגיע האיש הזה? לא מתפס. פעם אחת אישה דפקה לו קצת שכל בראש. שיירת השם היא תתהלל. תבינו על מה אני מדבר, רבותיי. אנחנו לפעמים, אתם יודעים, כשיוסף הצדיק, אנחנו לא מבינים כמה אחריות יש לנו על הגב, כל אחד מאיתנו. אתם יודעים, כתוב במדרש, אדם לפעמים אומר, אז אני חטאתי, מה הבעיה שלך? שנייה,
שנייה, אל תשתולל, תרגע. אתם יודעים מה המדרש אומר? אם יוסף, תקשיבו אותו למים שחזל, אם יוסף חלילה היה נכשל עם אשת פטיפר, עם ישראל לא יוכלו לצאת ממצרים לעולם. מה? יוסף? זהו זה. אתה אחראי על כולם. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ, כולם בזכותו. הוא עמד כמו גדול. אתם יודעים שהמדרש חזל אומרים מסכת שבת, ויהי היום ויבוא יוסף לעשות במלאכתו. מחלוקת בגמרא, שני דעות. מה זה לעשות במלאכתו? אחד אומר רבו שמואל, אחד אמר מלאכתו ממש. אחד אמר מלאכתו, הוא בא לחתו עם אשת פטיפר. הוא בא בשביל לחתו איתה. זה המטרה שלו. אז למה הוא עצה? אומרת הגמרא, דמות דיוקנו של אביו נתגלתה לו בחלון. ואמר לו יוסף, אתה רואה מה זה? זה אורים ותומים. מה יש באורים ותומים? שמות של כל שבטי ישראל. גם אתה בפנים. רצונך שירד שמך מהאורים ותומים ותיקרא רועי זונות? שמעתם את הלשון? שנאמר רועי זונות יאבד הון. אתה הולך להפסיד את הכל. יוסף ניצח. בשנייה אחת יכול לאבד הכל. בלי מחשבה? בשנייה אחת אין כלום. קשים לקנותם ככלי זהב? נוחים לאבדם ככלי זכוכית. שנייה אחת אין כלום. תביד עיניך בו ותעיף עיניך בו בעינינו. אבל אם לא נחשוב, אנחנו רואים בשנייה אחת לאבד הכל. בואו ניתן לשכל, לנשמה, לשלוט. לא לרגשות. לרגשות, ל, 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 איך, לבלוטות האלה שיש לנו. בלוטת הטריס, בלוטת הדלת ובלוטת המשקוף. הלו, תפסיק. תשים בלוטת הסורג. בואו נעשה סורגים קצת. מעצורים, סטופרים. לא! לדעת להגיד לא! לדעת לחשוב, לדעת לנצח, לדעת להודות על אמת. רבותיי, זו העבודה שלנו. זו הגבורה האמיתית. מי שינה כך, בין בידי העולם הזה בין עולם הבא, תהיה מחושב. תהיה מחושב, אח שלי. תזכור, הכל כתוב. תזכור, הכל כתוב. בסופו של דבר עולים למעלה, וכל מעשיך בספר נכתבים. אומר הזוהר הקדוש, כל לילה ולילה שאדם הולך לישון, הנשמה שלו עולה למעלה, וחותמת, וביד כל האדם יחתום. אומר הזוהר, כל לילה אומרים לבן אדם, לנשמה, זה כל מה שעשית כל היום? אומרת, כן, תחתמי. אדם נפטר, אומרים לו, בבקשה, הנה כל השנים שחיית. הנה יום ראשון של שנה זו, יום שני, שלישי, רביעי, חמישי. מי אמר שעשיתי את כל זה? חתימה, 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 חתימה. אתה רוצה גם זרת? בבקשה. הנה אתה. אתם יודעים כמה זה, אתם יודעים כמה זה מביך? אני אסיים בסיפור הזה. אספר לכם, הרבה זמן לא סיפרתי לכם אותו. אני, לפני שנים הייתי גר בבני ברק, הבן שלי שמואל, השם ישמור אותו, רבי שמואל, היה ילד קטן, בן 3-4. יום אחד אשתי אמרה לי, בבני ברק, בוא נלך לקנות, הייתה צורחניה אחת, קראו לה הטוב והמטיב. כמדומני זה היה שמה. הגעתי לשמה, שמואל יושב בעגלה, אתם יודעים, בחור הזה ששמים את הילד בכיסא, ואני נכנסתי עם אשתי עושים קניות. באמצע, שאנחנו מסתובבים שם, אז היה היום חם מאוד, הייתי צמא, השתגעתי כבר, היה שם שקית שוקו קרה, עמדה בלתי בצד, ברחתי שהכל, שתיתי את השוקו, שמתי את השקית ריקה בעגלה כדי לשלם בזה. הבן שלי שמואל יושב בעגלה, אחרי שהוא ישב שם, לא היה נוח, לא ישב בתוך העגלה, ראה שקית ריקה, זלח אותה לעזאזל המדברה. עכשיו, אני לא שמתי לב. הגעתי לקופה, יודעים, קניות, אני משלם, טוט, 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 קוצב לב. טוט, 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 טוט. ונגמר הקנייה. אני יוצא פתק, מגיע לאשדוד, מביאים לי כזה ארוך, גלגלים, אדונים, גלגלים עליו את הכל, שלם. תודה רבה. אני יוצא, יושב איזה אחד, היום כבר אין את זה, היום אלה ששומרים בחוץ, הוא שומר על הזבובים שלא ייכנסו. איזה שומר, שומר זה, תעשה לו פו, עף. לא בודק, לא את הדף שקנית, לא מה קנית, מסתכל עליך, לילה טוב. זה שומר טוב, הוא שומר להגיד לך לילה טוב. שומר מה מלילה, שומר מה מליל. לילה טוב, שלום, שלום. אל תבוא לי בחרום. אבל אז היו בודקים את החשבון. עכשיו, כולם הוא בודק להם, מעביר. מעביר ראשון ראשון, והרבה בחילה לחטאים, וסליחה לפושעים. הגיע אצלי, אני מגיע אליו, אני רואה אותו עושה ככה. עושה שתיים מקרא ואחד תרגום.
לא, זה מצומצם זה. אני אומר לו, עושה לי ככה. בנה, לאף אחד הוא לא עשה ככה, מה הוא עושה ככה? וכולם מאחורה, אמרו, נו! תמצינו. אתה משוגע לגמרי, הבן אדם, אז בנו, תגיד לי, מה אני איתך? אתה כל בסדר? מני, בוא, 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 בוא. אמרתי, בוא, נמי שלו, זה מרוצה מכות, יאני, עכשיו מרוצה, חצי מכות. מרוצה להריב איתי. מכניס אותי לחדר. אמרתי, וואו, וואו, רוצה בחדר, סגור, יאני. טוב, נכנס, אני נכנס בפנים. מי אני שב? מה רוצה, הזמינתי לקפה, קפוצ'ינו, תגיד, מה? בוא נתי להסתכל. מראה לי סרט. אני מסתכל. אתם יודעים מה אני רואה? אז זה היה הפדיחה הכי גדולה שאכלתי בחיים שלי. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, זה שיעור מוסר. אני רואה את עצמי כמו איזה אהבל. שוטי שוקו. אמרתי לי, מה זה? אמרתי לו, זה שוקו. אמרתי, כן, שוקו, אבל אתה יודע, בוא ברשימה זה לא מופיע ששילמת. אמרתי לו, מה? אמר לי, לך תשלם. אמרתי לו, בוא רגע, בוא. אמרתי לו, אני רוצה שתבין דבר אחד. אני לא יודע, הבן שלי היה בגלל כנראה זרק את זה. אני רוצה שתבין דבר אחד שלא יחילו לשם. תראה, אם הייתי הולך לגנוב, על שוקו חוזרים בגלגול וגם 100 מיליון דולר חוזרים בגלגול. הייתי כבר שם גרב, מוציא 100 מיליון דולר, במקום לגנוב שוקו בשתי שקל, אז היה עולה חצי שקל שוקו. אמרתי, אני מקווה שאתה לא חושב מחשבות אבן שאני התכוונתי. הוא אומר, חס וחלילה, אני רק רציתי שתדע שלא שילמת על השוקו, תשלם ותבוא אליי. אני פשוט ראיתי אותך שוטף, רציתי לראות אם שילמת, אני רואה שזה ענה לו. רבותיי, הרגשתי עם כזו בושה, יצאתי החוצה, וכזה בסה. אתם יודעים, כל הזמן הסרט הזה רץ לך בראש. אתה רואה את עצמך עם שוקו כזה, אבל כזה, תלך, אתה נראה כזה מפגר כזה. אתם לא מבינים. הלכתי החוצה, ואני אומר לאשתי, הלאה, אני מספר אליי, אמרתי לי, מה אתה אומר? אז אתם יודעים מה היא אמרה לי? אמרתי, אתה יודע מה? זה מוסר גדול. זה בדיוק בעולם הבא, איך יראו לנו את עצמנו ונרגיש מפגרים? זה ככה. זה כל כך נכון ואמיתי. אבל כנראה הקדוש ברוך הוא עשה לי זה שנוכל לספר לכם בסיפור הזה. שאנחנו נבין קצת רבותיי את ההרגשה הזה, אפילו לא קצת מן הקצת, אבל בואו נחשוב קצת יותר. כולנו אנשים טובים, אני לא מכיר אנשים רעים, פשוט קצת פחות מכוונים, קצת יותר לחשוב, קצת יותר. לפעמים בן אדם דופק אוטו, ואיפן כה וחוב היר כי אני איש בורח, ממי אתה בורח? ראו אותך. אתה גזלן, אתה שיר פתק, תהיה גבר, אבל זה עולה כסף. ואם היו עושים לך את זה, מה היית אומר? היית מוכן שיברחו? שלם. טוב, אני אקרא את הביטוח. מה עם גזל? בואו נחשוב. חבר'ה, בואו נהיה גברים. צריך שלם, שלם. אל תדאג. אם זה צריך לחזור אליך, זה לחזור אליך. ואם לא, ברוך השם שזה יצא בזה, שלא יצאו לך את השיניים מהמקום. יותר טוב, לא? קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת רבותיי להתחזק בתורה, בירת שמיים, באהבת השם, נדע באמת ללכת בדרך נכונה, בדרך המלך, לדעת לסלוח ולמחול, ולדעת באמת להתבונן, ולעשות חשבון, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. רבותיי, עוד פעם אני אומר, יש את האוצר החיים, דיסקי 103, 103 דיסקי, הנה תראו, שימון, הוא סיפר לך? הבן שלך מה היה כשהייתי שבוע שעבר בהשכרה, סיפרת לו? הנה, מזל משמיים, יש לי פה עד לידי. הנה, נמצא פה שרון, הייתי בחוץ. תגיד להם אם אני משנה משהו. יצאתי שיהיה בריא רבי שמעון, השם ישמור אותו, הנשמה שלנו, הצדיק הזה. התקשר אליי, אמר לי, הרב, חבר, באמת היה מגיע לפה לשיעורים, ובעזרת השם שגם הדברים שאמרנו, נשמת האבא שלו, איך השם שלו? אלברט בן ג'מילה, שתי שמתות צורה בצורך, בן גורג'יה. אז אני הייתי שם, הוא ביקש ממני בשבעה לבוא, עשו את זה בית כנסת. דיברתי, ויצאתי. שיהיה בריא שרון ליווה אותי. אישה אחת רודפת אחריי בחוץ. בוד הרב, בוד הרב! מה גברת? אני צריכה אותך, מה קרה? אמרת לי, הרב, תקשיב טוב, תקשיב טוב! אני שנים מחפש אותך, אני לא ראיתי אותך, אני רוצה להגיד לך. והיא בוכה, בכתה, אה? איך היא בכתה? נראית חרדית. אמרת לי, את כל הבגדים שלי זרקתי, היה לי כל מיני בגדים לא צנועים, גופיות, הכל בפח. הבית שלי קשר, עשיתי עגלת כלים ועשיתי תפילת כלים. הבנים שלי כולם לומדים בישיבות. הבעל שלי היה 17 שנה בכלא, היא אומרת לי. 17 שנה בכלא. הילדים שלי צריכים להיות עבריינים. אתה יודע ממה הם חזרו בתשובה, ממה הם בישיבות היום, היו שומעים את הדיסקים שלך יום ולילה. וגם אני שמעתי ביחד איתם, וכולנו חזרנו בתשובה,
ותדע לך כל זה בזכותך. אתם שומעים מה אני מספר לכם? אני לא מרגיש שמגיע לי כפיים, אבל אני חושב שזה מגיע כפיים רבותיי ולתם אנשים שחילקו את הדיסקים האלה. כי הדיסקים האלה לא הגיע לאישה הזאת שהיא קנתה אותם. הוא הבהיר לה והוא הבהיר לה. רבותיי, אתם לא מבינים מה אתם יכולים להציל. רבותיי, אני חושב איתכם ביחד. אם הילדים היו עבריינים היום, מה יוצא בעולם? עוד רצח, עוד שודים, עוד בלגנים, עוד משפחות פשע. רבותיי, 4 בנים לומדים תורה בישיבות, פילי פלאות, אין דברים כאלה. איזה ילדים יהיו להם? מה יוצא מכל זה? מה זה? בדיסק שאתה קנית, פעם מכרנו דיסקים, 100 דיסקים, 200 דיסקים, 500 דיסקים, וזה התגלגל להוא ולהוא ולהוא. מה אתה יודע מה אתה עושה? אבל יש כאן דיסק אחד שיש בו 103 שיעורים. יש כאן סדנת זוגיות. מי יודע, רבותיי, בית שהיה צריך להתפרק. ישמעו אותו בני זוג, יחליטו לא להתגרש. איזה בית ייבנה? הכל בזכותך. רבותיי, זו זכות גדולה. וגם לעצמכם, אני אומר, בן אדם בעצמו שומע, זה מחזק אותו, זה משנה לו את החשיבה. משנה לו את החשיבה. לכן כל אחד ואחד, רבותיי, ידע. יש כאן באמת, זכות לכל אחד, גם מבחינת המוצר עצמו, כל כך יפה. אני לא ראיתי כזה דבר, באמת. שברי הבן שלי, רבי שמואל, משקיע, זה משקיע עד הסוף. תראו כמה שזה יפה הדבר הזה. ממש, תראו איזה דיסקונקי, תראו איזה, באמת, זה נפלא. יושב לך באותו דבר כזה, אתה נוסע. מישהו אמר לי, הרב, אני בחיים לא שומע לא רדיו ולא מוזיקה. אני כל הדרך שומע את זה. אתה לא יודע כמה אני שומע. שומע ושומע ושומע ומתחזק. דבר גדול ועצום. אז מי שרוצה לזכות רבותיי, יש לכם זכות גדולה בדבר הזה, בעזרת השם ידבר.